פינה אלינו, אנחנו מברכים אתכם, תזכו, לבנות מכאן עד ליעד, שיהיה לכם תמיד, כל ימי חייכם, אהבה, ואחווה, שלום, חירות, ולבנים ובנות עסקים בתורה ובמצוות. אנחנו, בפרט השבוע שלנו, עם ברכתו של יעקב, יוסף, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, חזר אומרים שהוא זכה שלא שולדת בו יצר רע, עין הרע, אין עין הרע שולדת ביוסף. השאלה שנשאלת היא, באמת זכה יוסף שאין עין הרע שולדת בו? איך זה שבאמת אין עין הרע שולדת ביוסף? דבר חזק מלובין הקדוש, זאתו תבין עלינו, אומר שיוסף כל ימיו רצה שיוסף כשמו כן הוא, שיהיה טוב לאחרים, לדאוג לאחרים, מסתכל בעין טובה אל אחרים. אז למקום הזה לא שלטה בו עין הרע, ונכון בשיפולי גלימתו של, של, של דבריו הקדושים, יוסף צדיק מתחיל את דרכו, ודווקא הוא מביא דיבתם רע אל אביהם. יוסף מתחיל כן בהסתכלות כביכול שלילית על האחים שלו, אבל כפי שאנחנו רואים בהמשך, יוסף עושה תהליך מאוד מיוחד עם עצמו. בסופו של דבר, בסוף אחרי כל מה שעשו לו וכל מה שעוללו לו, זה כל כך מנחם את האחים, וכשהוא במתוודע אליהם, ואתה אל תעצבו והליכה בעיניכם, כי בחרתם אותי הנה, וישלחין אלוקים לפניכם, ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה כאלוקים. וגם בסוף פרשה שלנו, ויאמר אליהם יוסף, אל תיראו, כי תחת אלוהים אני, ואתה אל תיראו, אני אכלכל אתכם, את אתכם, וינחם אותם, ידבר אל ליבם. מאוד מדבר אל ליבם, מאוד מנחם אותם, מאוד מנסה להרגיע אותם, מאוד מסתכל עליהם, כל הזמן זה לא אתם, זה רק הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפה. עין טובה עד מאוד מאוד, שיוסף פיתח למקום הזה שהוא ראה את הדברים בעין פחות טובה, בעין לא כל כך טובה. כשמסתכלים תמיד בעין טובה, רק בעין טובה, ורואים את הטוב ולא אתם, זה מה שאתם לא עשיתם לי, זה לא אתם שלחתם אותי הנה, והכל הכל רואים בטוב, ומנסים תמיד לעשות טוב לאנשים ולכלכל את כל מה שרק אפשר לעזור, אז זה הדבר שגורם שאין עין הרע. עין טובה מסלקת עין רעה. רצון שיהיה לשני טוב, רצון לראות טוב בשני, מביא רק ברכה. רק ברכה. וזה אנחנו רוצים לאחל ליוסף, אליעזר ולמיכל, שתזכו תמיד להסתכל בעין טובה אחד אל השני, תמיד לראות רק את הטוב בשני, ושמתוך כך באמת תהיה ברכה ביניכם, אמן, ברוך הוא ישרה את שכינתו עליכם, ושמיד יהיה רק ברכה, לשמחה, אהבה ובריאות כל ימי חייכם. אנחנו עכשיו עוברים לשלב הקידושין.